כבר הרבה זמן מנתחים את הנתונים, אנחנו כבר שומעים שכבר חודש מנתחים את הנתונים הללו. אתה שומע משהו בחדרי חדרים? המשמעות היא שאנחנו יודעים שיש איזושהי ירידה ברמת הנוגדנים, אנחנו... יש סימני שאלה לגבי הגנה... זהו, רמת ההגנה, אתה יודע, אדיר, אנחנו תלמידים מצטיינים של החיצונים הקודמים, דיברו איתנו על... שהיא לא מבוססת נוגדנים, זיכרון... זיכרון, כן. זיכרון תאי וכל הפרמטרים האחרים. כלומר הנתונים האלה הם כנראה ככל הנראה מעבר למנותחים, התמונה מתחילה להתבהר, זה ברור שיש איזושהי ירידה. עכשיו השאלה פה האם זה יהיה חצי שנה אחרי או קצת יותר, כשפרופסור אפקי אומר נצטרך חיסון שישי, שביעי ושמיני אנחנו כבר מבינים מה הכיוון, שראי לא האם, אלא מתי. כנראה גם לא נמספר את זה, כמו שאמרנו, אולי כדאי להפסיק עם המספרים, לעבור לאותיות יווניות, לא? תפוס. טוב, עוד מעט נחזור לענייני קורונה, אבל איתנו כבר באולפן השר לשעבר, אמיר אוחנה, שלום, בוקר טוב. שלום, בוקר אור, אלכס. טוב, אולי עוד ניגע גם בקורונה, אבל יש לנו דברים אחרים כמובן על סדר היום. נתחיל עם המצב הביטחוני, אז אנחנו לא קוראים לזה הסלמה, אבל כן, יש פה איזשהו רצף פיגועים מטריד, מטר בגלים של טרור, ואנחנו לא תמיד יודעים להגיד בתחילת הגל האם זה גל שיגיע לגבהים כמו אינתיפאדה או לא. אנחנו אכן ברצף של כמה פיגועי טרור. האחרון שבהם, אני מבין, לפנות בוקר או בלילה. <אח> וגם כאן, כמו בפיגוע הקודם, אנשי כוחות הביטחון חיסלו את המחבל במקום. כך צריך להסתיים פיגוע. ואני רוצה לשבח מכאן גם את אנשי כוחות הביטחון <אח> מהלילה וגם את לוחם ולוחמת משמר הגבול. שחיסלו את המחבל בתוך שניות כן. לאחר שהוא דקר וניסה לרצוח, ואנחנו נאחל כמובן החלמה מהירה כן. לפצועים. טוב. לו אני שר בט"פ, אני מזמין אותם אליי באותו יום לקבל תעודת הערכה. תחת זאת, כפי שידוע, הם זומנו למח"ש לחקירה תחת אזהרה. חקירה משפילה, אני מוסיף, משום שלא רק חקירה תחת אזהרה שמרמזת שהם חשודים במשהו, אלא גם לקחו להם את כלי הנשק בשביל לוחם. <אח> לקחת מנו את כלי הנשק, זה אקט משפיל. תראה, קודם כל אנחנו יודעים שהמאבטחים האלה לא יזומנו לחקירה כי הם לא תחת מח"ש, וזה כבר משהו. אתמול השר אגב, לביטחון הפנים... זה, כן. לא זה לא אומר שהם לא יזמרו זה... לחקירה במשטרה, אני מקווה לא, שלא לא, יהיה. אני לא, אני, לא, אני לא מאמינה שזה יקרה, אבל אתמול יהיה. השר עמר בר-לב, השר לביטחון הפנים, שאני מניחה שאתה אה, התייחסת בביקורת מרומזת בדבריך. לא, לא, לא. לא. אבל הוא אומר... לא. לא, הוא משבח גם, הוא משבח גם, צריך להגיד, הוא משבח את אה, פועלם של לוחמי מג"ב, אבל אומר, החקירה של מח"ש הגיונית, זה עניין של פרוצדורה, זה עניין ממש בשגרה. ממש לא, את זה אני לא יכול לקבל. החקירה של מח"ש איננה הגיונית כשהיא תחת א� את יודעת, יודע, כש, כשרואים את הסרטונים וראו אותם מיד, כן, זה לא דבר שהתגלה מאוחר יותר, ברור שהם פעלו באופן שמגיע להם צל"ש, הלוחמים, פעלו בדיוק כפי שצריך. אפשר לגבות מהם עדות כן. כדי לבדוק את האירוע. אבל לא משהו שקרתי, דבר. באירועים שאתה הכרת זה לא, לא קרה? לא חקירה תחת אזהרה, חקירה תחת אזהרה איננה דבר אוטומטי, היא קורית כאשר אדם חשוד בעבירה, ואני שואל, במה הם חשודים? אלה גיבורים שצריכים להצדיע להם, אלה לא חשודים. ולכן לא היה צריך להתייחס אליהם כך. מ, מי, לא... מי בעצם צריך לטפל בעניין הזה שקוראים לו, שקוראים לו מח"ש? אז ו... תראי, מח"ש היא לא מצויה תחת סמכותו של שר הבות"פ, נכון. היא תחת משרד המשפטים, והיועץ המשפטי לממשלה הוא זה שמפקח עליה. אני יכול... לשם קיבלתי, כן. אני יכול להגיד לך שכאשר בעיצומם של אירועי שומר החומות, בזמן שאנחנו צריכים את לוחמי מג"ב ואת השוטרים שלנו התקפיים וחותרים למגע, הזמין היועץ המשפטי לממשלה, שוטר מיס"מ ירושלים, לחקירה שש שנים אחרי שהוא ירה וחיסל מחבל. גם לו לא מגיע צל"ש. אני טלפנתי באותו ערב לאותו לוחם, אמרתי לו, קודם כל אתה יוצא לקורס קצינים, הוא חשש שזה ימנע ממנו. דבר שני, אתה מגיע אליי לקבל תעודת הערכה. והדבר השלישי, אם חס וחלילה יוגש נגדך <חס> כתב אישום, שזה שר לא יכול למנוע, זה היועץ המשפטי לממשלה, אם חס וחלילה זה יקרה, אני, שר הבט"פ, אמיר אוחנה, מגיע איתך יד ביד לבית המשפט לכל צריך להתנהג את... לוחם, וגם מצפה? פרסמתי את זה. חבר הכנסת אוחנה, אתה מצפה משר המשפטים לצאת נגד מח"ש במקרה הזה? בוודאי שכן, אני מצפה מכל אדם שעיניו בראשו, כל אדם שביטחון ישראל חשוב לו, לצאת נגד מח"ש. כי הדבר הזה לא רק פועל נגד הלוחם והלוחמת, הוא גם מרפא את ידם של השוטרים והלוחמים, mm. שהיום אמורים להגן עלינו ונמצאים שם. והם, צריכים, והם לא צריכים לחשוב שבע פעמים, האם יחקרו אותי ומה יעשו לי, כשהם רואים מחבל מנסה לרצוח אזרחים ישראלים ההורים עד, של אותם לוחמים עד, מדברים. חד משמעית, מי שיגיד לך שזה לא עובר בראשם של לוחמים ושל שוטרים, אגב, גם בצה"ל, אני יכול להגיד לך שבכנסת העשרים הייתי יושב ראש ועדת המשנה למודיעין, סליחה, לכוח אדם בצה"ל, וראינו מחקר של מאמד"א, של מחלקת מדעי ההתנהגות, בזמנו, קצת אחרי אירוע הירי של אלאור עזריה דרך אגב, mm -hmm. שהראה ש-41% מהלוחמים, סבורים שאם יהיו מעורבים בטעות מבצעית, אני מדגיש טעות, לא זדון, הם יקבלו גיבוי ממפקדיהם. כלומר, כן. רוב הלוחמים... סבורים שלא יקבלו גיבוי מפקדיהם. זה בדיוק ב, ב, על הסקאלה, yeah. שמצד אחד אנחנו רוצים את הלוחמים שלנו חותרים למגע, יוזמים, התקפיים, ובצד השני פחדנים mm. שבורחים, אנחנו רוצים שני, אותם קרובים לצד הזה שני, של הסקאלה. מצד שני, שמענו את כל, כמעט כל שרי הממשלה, גם אלה שבהתחלה אמרו משהו אחד, אחר כך שינו את העמדה שלהם, כולם מגנים את העניין הזה, את סיפור מח"ש, כולם משבחים את שמח. הפעילות של לוחמי מגף. לא כולם, שמענו את השר עיסאווי פריג', שר בממשלת ישראל. שמגנה דווקא את הלוחמים שירו ברוצח הזה, במחבל הזה. דווקא אותם הוא מגנה. זה דבר איום ונורא, ולא צריך לראות, לא בממשלת ישראל וגם לא בכנסת ישראל. ואת רואה שגם בכנסת יש לך אנשים שמצדיקים ואומרים, לא, זה לא פיגוע טרור. בקואליציה, גורמי רע"מ, יש חלק מהקואליציה הזאת, זה לא פיגוע, הם לא יכולים להגיד את המילה פיגוע טרור. זה איום ונורא. טוב, עוד נד... נדבר אולי קצת על מה שקורה שם בקואליציה, אבל בואו נדבר על מה שגדעון סער, שהזכרנו אותו, אמר אתמול בכנס יסוד תקווה חדשה. חברי הליכוד מספרים לעצמם שהם יביאו 61 מנדטים, הם תקועים בסרט רב, ובחדר הסגור הם אמרו לי, גדעון, אתה צודק, יכול להיות שגדעון סער אומר משהו נכון? אני קודם כל מבקש שיחשוף מי הם חברי הליכוד שעוד מדברים איתו. אני לא מאמין שיש כאלה, בטח לא בקרב חברי הכנסת, ואם יש, אז בואו נשמע, נשמע מי עוד מדבר עם גדעון סער, שחי בסרט שהוא הולך לעבור את אחוז החסימה, אבל אנחנו, את יודעת, הוא פגש מישהו ברחוב, והוא אמר לו, אני תומך בך, אני מצביע לך בסקרים, הוא אמר לו, אה, זה אתה, כי זה בדיוק המצב. תראה, מצד שני, נכון, אפשר לצחוק על זה, ראינו את הסקר גם אתמול, <אבל מצד <אבל> שני אין בחירות מקביעים. באופק, אין בחירות באופק והוא שר המשפטים. קודם כל זה נכון, זה עובדה, כן, זה אי אפשר לה אבל להבדיל ממה שקורה בדרך כלל, כשאדם מגיע לפוזיציה ממשלתית שבה הוא יכול להשפיע ולשנות, ואז הוא עולה בסקרים, אצל גדעון סער אנחנו רואים צניחה חופשית. ואני לא מעריך שזה צפוי להשתנות. אז יהיו הבחירות מתי שיהיו, גדעון סער, אפס. לא עובר את אחוז <עק> החסימה. אגב, <עק> דווקא, דווקא, לא דווקא. הסקרים האלה נשתן. כנראה מה שיאחר עוד יותר את הקואליציה <עקורה> הזאת, <עקורה> הזאת <עקורה> לא? אפילו רוטציה <עקורה> שתתקיים. יכול להיות, אבל רק הציבור צריך להבין, זה קואליציה... שאיננה נהנית מתמיכת הציבור, אם לשפוט לפי הסקרים, אם לשפוט לפי מה ש... ומה מחזיק אותם? הנה את אומרת, מה מחזיק אותם? הפחד לבוא בפני הציבור ולבקש את אמונו. תבואו בפני הציבור, תבקשו את אמונו, ואם תקבלו, תראי, אם אנחנו היינו מקבלים בבחירות 30 מנדטים, ומפלגה <אח> אחרת קיבלה 40 מנדטים, זו הדמוקרטיה, אתה מוריד את הראש, מקבל בהכנעת <קקקק> דין הבוחר. דמוקרטיה ישראלית זה גם המצב אתה, הנוכחי, אתה, אתה אין, מקבל, אין דרך להסתכל על זה אתה אחרת. אתה מקבל בהכנעת דין הבוח זה לא לגיטימי, אני לא אהיה ראש ממשלה עם פחות מחמישה עשר מנדטים. ואחר כך הוא אמר, אני זה, לא זה אהיה היסטוריה, עם פחות מעשרה דמוקרטים, זה, זה לא זה דמוקרטי. זה פרה <אח> הוא היום עומד בראשות הממשלה, והוא צודק, דרך אגב, <אח> זה לא דמוקרטי, <אח> לא דמוקרטי וזה לא לגיטימי. זה המצב. אגב, יכול להיות, <אח> אבל בכל זאת, שגדעון סער מריח כבר קרבות ירושה <אח> בליכוד, אותם <אח> הדברים שישראל כץ אומר <אח> פה, <אח> שאני <אח> מקווה שנתניהו יתמוך בי בקרב על יושב ראש הליכוד. גדעון סער הוא רדיו-אקטיבי בליכ זה לא דבר שיקרה. לא בטוח שהוא רוצה, אבל יכול להיות שהוא יכול לשאוב אנשים אחרים, גורמים יותר מתונים, לא? יותר מתונים? מה זאת אומרת יותר מתונים? אני לא יודעת, זה לפי הדברים שגדעון סער אומר. אני, כאמור, לא סבור שלגדעון סער יש תחומה. אגב, לא בליכוד ולא מחוץ לליכוד. אני רואה אותו בסקרים, לא רואה את אחוז החוק. טוב, בוא ניגע בעוד משהו שקרוב ללבך וקשור לגדעון סער, ואנחנו שומעים שבעצם מינוי של שלושה שופטי, של שופטי ארבעה, שופטי עליון יתר דיוק, נדחה בלפחות שלושה ח קודם כל, עדיף שלא יהיה מינוי מאשר שיהיו מינויים רעים, זה ככלל. כי ברגע שאדם מונה לשופט עליון, עד שיגיע לגיל 70, הוא נשאר שם וממשיך, לצערי הרב, לנהל את המדינה. למה לנהל את המדינה? כי אנחנו איננו חיים במדינת שלטון החוק, אנחנו חיים במדינת שלטון המשפטנים. והרוויזיות שצריך לעשות בעולם הזה, הדמוקרטי, הישראלי, הם כאלה שקודם כל פסקת התגברות. גדעון סער, ש... אחד מאלה שחרטו על דגלם את הסיפור הזה של השינוי במערכת המשפט. והנה הוא, הוא שר משפט. משפטים ועושה בדיוק ההפך, ממנה לוועדה שתדון ביחסים בין הרשויות, את מוטה קרמניצר, ימני גדול ידוע, פרופסור סוזי נבות, כן, אלה האנשים שהוא ממנה. הוא זה שהביא לחיים הציבוריים את, את, את חברתו הטובה, דינה זילבר, שממשיכה לגרוס. שהיא, היא שלא נבחרה מעולם על ידי הציבור, היא מייצגת את האינטרס הציבורי, ולא הפוליטיקאים, הפוליטיקאים, מילה גסה, כן, שנבחרים על ידי הציבור. זה גדעון סער. אז אני גם במקרה שלו רוצה להגיד לך, אנחנו חיים עם ממשלה רעה. והיא רעה לכל מי שמחזיק בערכים של המחנה הלאומי, בערכי ימין. ולכן אנחנו צריכים להחליף אותה. אני מקווה שזה יקרה במהרה, אבל אנחנו צריכים... אבל, אבל אתה מעריך שזה לא יקרה במהרה. לא, אני לא בכלל. אומר אני מעריך. אנחנו צריכים להיות מוכנים גם לאפשרות שזה ייקח שלוש שנים. אבל התיקון הזה, תיקון העוול, אותו עוול שהוא שוד הדמוקרטיה, שנחשף בין היתר, אגב, בבית המשפט המחוזי, כשאנחנו רואים את העדויות ואת האופן שבו חקרו כמו מחבלים אנשים, רק כדי שייתנו את ראשו של נתניהו, תיקון העוול הזה יבוא רק כשנתניהו, הוא ולא אחר, יחזור לראשות הממשלה, הוא ולא אחרי. אגב, מהדברים הנוספים שאמר אתמול גדעון סער, הוא אמר, נשמור לישראל מתקדמת בלי מכלאות. סליחה שאני חוזרת לדברים האלה שוב, של דודי אמצלם, אבל נדייק אותם בקונטקסט הנכון, דיבר על אותם יועצים משפטיים וכולי. אתה תומך באמירה כזאת? בוודאי, אתם צריכים להבין, דודי דיבר, פתאום כל האנשים שמבינים מטאפורות ברגיל, פתאום חושבים שמדובר במכלאות עם מנעולים. לא, אני מדברת ספציפית שיתחום את גבולות הגזרה, מהם מה הסמכויות. אין, אין היום חוק שקובע מה הסמכויות של היועץ המשפטי לממשלה. החליט היועץ, שימו לב, אזרחי ישראל שצופים בנו, החליט היועץ המשפטי לממשלה, שחוות דעתו מחייבת את הממשלה. יש איזה חוק שאומר את זה? יש איזה חוק יסוד שאומר את זה? לא, הוא החליט, ובית המשפט העליון מגבה אותו. זה שוד הדמוקרטיה. ונגד הדבר הזה אנחנו חייבים להיאבק כדי להחזיר את השליטה לציבור באמצעות נבחריו, ולא לגורמים בלתי נבחרים ואנטי-דמוקרטיים. השר אמיר אוחנה, לשעת השעבר, אמיר אוחנה, חבר הכנסת אמיר אוחנה, תודה רבה על הדברים האלה. ואלכס. תודה,